טוב, שבוע טוב ומבורך לכולם. אנחנו בגמרא בדף מ"ט עמוד א', ואנחנו ממשיכים בענייני ברכת המזון, ועצרנו ביום שישי בנקודה של אזכור מעין המאורע בברכת המזון. אני חושב שההלכה פה מאוד ידועה ומוכרת, נראה את זה מהר. אז אנחנו בדף מ"ט עמוד א', בערך 8 שורות מסוף העמוד, 3 שורות מהשורות הכי רחבות למטה. יתיב רבי זיירא אחורי דרב גידל, ויתיב רב גידל קמא דרב הונא, ויתיב וכאמר. טעה ולא הזכיר של שבת, שכח להגיד רוצה והחיצון בברכת המזון, אומר ברוך שנתן שבתות למנוחה לעמו ישראל באהבה לאות ולברית, ברוך, וכשנאמר כאן ברוך, ברור שהכוונה ברוך אתה השם, מקדש השבת. כלומר, בעצם יוצא לו עוד ברכה בברכת המזון, והיא ברכת מקדש השבת. אמר לי, מה נאמרה? מי אמר את הוורט הזה שאפשר להוסיף עוד ברכה במקום לצבע החליצנו? וענה לו, רב. יפה. הדר יתי וכאמר, תאה ולא הזכיר של יום טוב. קרא לו אותו דבר בחג. אומר, ברוך שנתן ימים טובים לעמו ישראל לשמחה ולזיכרון, ברוך, ושוב, ברוך אתה השם, מקדש ישראל והזמנים. אמר לימן אמרה, רב, גם את הרעיון הזה היה של רב. הדר יעתי וכאמר, תאה ולא הזכיר של ראש חודש. אומר, ברוך שנתן ראשי חודשים לעמו ישראל לזיכרון, ולכן הדגשתי את מה שהדגשתי מקודם, כי עכשיו הוא כבר מתלבט. א', ולא ידענה, היא אמר בשמחה, היא לא אמר בשמחה. טוב, זה שווה שיעור בפני עצמו, אבל לא עכשיו. מה אופיו של ראש חודש, והאם יש מצוות שמחה בראש חודש, כי ראינו שמקודם לגבי הימים הטובים, ודאי שהוא אמר, אם הימים טובים לעמו ישראל לשמחה או לזיכרון, ברור שהימים ניתנו לנו לשמחה, ראש חודש לא ברור שיש בו מצוות שמחה, בכלל כל האופי של ראש חודש, מי שרוצה, ככה כמקור מעניין למוצאי שבת, אז יכול לראות את האספט של הרב סולובייצ'יק על הרב גולד, שבאמת הרב סולובייצ'יק שם בצורה מאוד יפה מסביר את האופי המיוחד של ראש חודש, ומה זה בעצם ראש חודש, מתחיל מדרוש מאוד יפה על יוסף הצדיק, הוא קורא לו יוסף, איש ראש חודש. בקיצור, נושא מעניין של מה בדיוק האופי המדויק של ראש חודש, האם זה יום שיש בו קדושה או אין בו קדושה, או יש בו שמחה או אין בו שמחה. על כל פנים, בהקשר שלנו, יש באמת התלבטות, א', מה הנוסח של אותה ברכה, כלומר, ברוך שנתן, שברכת ההשלמה של שבת ויום טוב, כיצד אומרים אותה בראש חודש, אז א', היא אמר בשמחה, היא לא אמר בשמחה. נקודה שנייה שאני מתלבט על זה, היא חתים בה, היא לא חתים בה. כלומר, האם מסיימים, ברוך אתה השם מקדש ישראל וראשי חודשים, או בלי הזכרת שם השם. וחוץ מזה, בשתי הממרות הקודמות, ידעתי שאין בשמו של רב, פה אני לא זוכר בדיוק מי אמר את זה. אידידי, אי דרבי. כלומר, אני לא יודע אם הוא אמר את זה, או שהוא אמר את זה מעצמו, או שהוא שמע את זה מרבותיו. ואכן, כך נפסקה ההלכה, שמי ששכח את צבע החליצנו, או מי ששכח יעלה ויבוא בחג, צריך להשלים בברכה בפני עצמה. לעומת זאת, מי ששכח להגיד יעלה ויבוא בראש חודש, ונזכר אחרי שהוא סיים בונה ירושלים, בונה ברחמה וירושלים, אז צריך לומר ברוך שנתן ראשי חודשים, אבל חותמים בלא ברכה. בסדר? חותמים בלי ברכה, בגלל הספק הזה כאן בגמרא, האם יש גם חתים. זה אזכור ראש חודש בלי ברכה. בשונה, ראש חודש בזה שונה משבת וחג. כן, כן, זאת ברכה. זה ברכה למתבלבלים. אדם שהתבלבל, הרוויח עוד ברכה. בדרך כלל להרוויח ברכה זה דבר חשוב. אבל לא יודע, זה כמו הגויימל. זה זכות להגיד הגויימל או לא? יכול לאדם להגיד, מעדיף שלא יקרה לי שום דבר, שום דבר מפחיד, הכל בסדר. מוותר על כל הגויימל. לא רוצה, לא צריך. יש אדם שיגיד, אדרבה, נקלעתי לסיטואציה כזאת או אחרת. אמרתי, הגומל. פה זה בהקשר אחר. שכחתי. שכחת, הרווחת עוד ברכה. אבל היה עדיף מכתחילה, לא לשכוח. בסדר, זה כמו שתגיד שבן אדם ששכח להגיד יעלה ויבוא בחג, אז הוא צריך לחזור על כל התפילה. נו, אז שכוייך, הרווחת 19 ברכות. בסדר? זה לא באמת רב. טוב. גידל ומן יומי אבקאי כמדר רב נחמן. טעה רב נחמן. בסדר? רב נחמן שכח. שכח להגיד יעלה ויבוא. שכח להגיד רצה והחליצנו. רב אושר וייס הרבה פעמים מזכיר את הדבר הזה, שהוא אומר בספרי הקדמונים, לא הקדמונים מלפני 1,000 שנה, גם הקדמונים לפני 300 שנה, אתה מוצא, הוא סיפר למשל, אני שוב לא כזה בקיק במובן כמו שהוא, יש פירוש על השולחן ערוך שנקרא אשל אברהם, חיבר את זה הרב מבוצ'אץ', רבי אברהם מבוצ'אץ', שהיה תלמיד של רב לוי יצחק מברדיצ'ב. כן, אין הרבה מנושאי הכלים של השולחן ערוך שהיו ממש מעדת החסידים, אבל הוא היה אדמור והניג עדה של חסידים, אבל גם היה למדן גדול וכתב את האשל אברהם על השולחן ערוך. וכל הזמן רב אושר וייס אומר, אתה קורא כל הזמן, וכל הזמן מספר על עצמו, שכחתי את זה, התבלבלתי בזה, טעיתי בזה. הוא אומר, אל תחשבו שהוא היה איזה קל דעת שלא מזלזל בתפילה. תלמיד של רב לוי יצחק מברדיצ'ב כנראה ידע איך להתפלל. ובכל זאת מעיד על עצמו. רב אושר אומר, בדור שלנו, כל דבר, נשאלתי. אף, לא תמצא אף גדויל שאומר, שכחתי, יעלה ויבוא, התבלבלתי ב... בסדר? כאן הגמרא, בהתאם לכלל הזה של רב אושר, באמת חוזר לימי קדם. רב נחמן, הלכה כרב נחמן בדיני, גדול האמוראים.
שכח, בסדר, מותר לשכוח רצה ואחרי, כאילו, אסור לשכוח רצה ואחרי צנוע, אבל קורה, אפילו רב נחמד שכח רצה ואחרי צנוע. טוב, לענייננו, ועד הרלי רישה, היות שהוא שכח להגיד רצה ואחרי צנוע בשבת, ברך עוד הפעם ברכת המזון. אמר לי, שואל אותו גידל ברמן יומי שיושב לפניו, מה הייתה מה עבד מרחי? כלומר, למה אתה חוזר לראש? הרי ראינו לפני רגע שמי ששכח רצה ואחרי צנוע מדינו, שיאמר ברכה נוספת, ברוך שנתן שבתות למנוחה. אמר לי, דאמר רבי שאלה, אמר רב, טעה חוזר לראש. מה זאת אומרת, טעה חוזר לראש? ואמר רבונה, אמר רב, לפני רגע, טעה אומר, ברוך שנתן. אמר לי, לאו איתמר עלה, אמר רב מנשה בר תחליפה, אמר רב, לא שנו אלא שלא פתח והטוב והמיטיב, אבל פתח והטוב והמיטיב, חוזר לראש. וזה ייחודה של הברכה הזאת, ברוך שנתן שבתות למנוחה, שאכן יש אפשרות להשלים, רצה והחיצנו יעלה ויבוא, אבל רק אם נזכר על השפיץ, כלומר רק אם נזכר סיים בונה ברחמה מירושלים אמן וטרם התחיל את הברכה הבאה, אם הוא התחיל את הברכה הבאה פספס גם את ההזדמנות הזאת ולכן צריך לחזור לראש ברכת המזון כפי שנהג רב נחמן והגמרא חוזרת ומסכמת עוד במתות עניין, אמר רבי דיבר רבין אמר רב אמרם, אמר רב נחן אמר שמואל, טעה ולא הזכיר של ראש חודש בתפילה, מחזירים אותו. נלגתי שורה? לא. לא, בסדר, הגמרא תכף תחזור על זה שוב. אם כן, טעה ולא הזכיר של ראש חודש בתפילה, מחזירים אותו. כידוע, מי שלא אמר יעלה ויבוא בראש חודש, צריך לחזור לתפילה, למעט מי שלא אמר בערבית, אבל זה מסיבה אחרת, שאין מגדשים את החודש בלילה, כבר דיברנו על זה, אבל מי שלא הזכיר של ראש חודש בתפילה, מחזירים אותו. לעומת זאת, בברכת המזון, אין מחזירים אותו. אמר לרבין רב אמרם, מה ישנה תפילה או מה ישנה ברכת המזון? מה ההבדל? אמר לי, יפלי דידיקה, שאלי גם אני התלבטתי בזה, ושאלתי לרב נחמן, ואמר לי, מיני דמר שמואל, לא שמיע לי, כלומר רב נחמן בעצמו גם לא ידע, וגם הוא אמר שבשיעור של שמואל אף פעם לא הסבירו את זה, אלא נחזי אנא, נשיב מסברה. מה הסברה? תפילה דחובה היא, מחזירין אותו. כלומר, אדם חייב להתפלל, להיות שהוא חייב להתפלל, חייב להגיד לילה ויבוא, וממילא אם לא אמר ילה ויבוא בראש חודש, מחזירים אותו. לעומת זאת, ברכת מזונה, דאי ביי אכיל, אי ביי לא אכיל, אין מצוות סעודה בראש חודש, אין מחזירין אותו. אלא מעתה אומרת הגמרא, שבתות וימים טובים, דלא סגי, דלא אכיל, כלומר בשבת ויום טוב יש מצוות סעודה והוא חייב לאכול, החנמי דאי טעה הדר, הרי אתה אומר שבראש חודש מי ששכח יעלה ויבוא ברכת המזון לא צריך לחזור כי אין מצוות סעודה, יוצא מדבריך שבשבת ויום טוב שיש מצוות סעודה, מי ששכח רצה והחליצנו יעלה ויבוא צריך לחזור, האומנם? אמר לי, אין, כן ודאי, מי ששכח רצה והחליצנו בשבת צריך לחזור, ואז חוזרת הגמרא למה שאמרנו מקודם, לסיכום, דאמר רבי שאלה אמר רב, טעה חוזר לראש. האמר רבונה אמר רב, טעה אומר ברוך שנתן, ושתרצנו מקודם, לא התמרה לה, לא שנו אלא שלא פתח והטוב והמיטיב, אבל פתח והטוב והמיטיב חוזר לראש, וכפי שהסבר. אז כאמור, אין פה הרבה מה להרחיב, אני חושב שהדינים האלה מוכרים לכולם, אכן מיוחדת היא הברכה הזאת ברוך שנתן שבתות למנוחה, שיש לך באמת חלון זמני מאוד קצר שאפשר להשלים בדבר הזה, ומי ששכח, אכן צריך לחזור ולברך עוד הפעם ברכת המזון, בין בשבת, בין ביום טוב. לעומת זאת בראש חודש, מי ששכח יעלה ויבוא, אינו צריך לחזור. עכשיו בראשונים כאן אפשר למצוא כל מיני מצבי ביניים. למשל, רק אני מזכיר כאן בתוספות, שאלה מאוד מעשית, וזה מי ששכח רצה והחליצנו בסעודה שלישית. בסדר? אז יש מצוות סעודה בשבת, אבל אף על פי כן התוספות מביאים שרי היה מסופק, מה דינו של מי ששכח בסעודה שלישית, מה שורש הספק, כלומר מה בכל זאת שונה סעודה שלישית משתי הסעודות הקודמות? מה? יש חובה לעשות סעודה שלישית, אבל בדיוק, שיש דעות מסוימות, כמו שאומר בנימין נכון, יש דעות מסוימות שלא חייבים הלחם, הם יוצאים מדי חובה בסעודה שלישית גם מיני תרגימה, גם מיני מזונות וכן הלאה, אז על הצד שאין חובה גמורה, לא צריך לחזור ולהגיד רצה והחליצנו. אגב, וזה, התוספות אומרים את זה כאן בסוף דבריהם, אבל בתחילת דבריהם מעירים התוספות, התוספות מקשים, למה אתה אומר שאין מצוות סעודה בראש חודש? הרי יש איסור להתענות בראש חודש. אומרים התוספות, מה התשובה הפשוטה? בדיוק. כלומר, יש מרחק גדול מאוד בין איסור להתענות לבין חיוב לאכול לחם. ובראש חודש, אכן אסור להתענות בראש חודש, אבל אין בעיה לאכול פירות וירקות ומזונות, בלי להתחייב לברך ברכת המזון. אז זהו כאמור ההלכה, וכך אכן מסקנת הדברים. אני חושב שסך כל הדברים ידועים. אני חושב שיש שם אפילו ברכונים שבהם מדפיסים את הברכה הזאת, ברוך שנתן שבתות למנוחה. למרות שכמו שאני אומר, זה יחסית דבר די מצומצם, שאדם ייזכר ובדיוק ברגע הזה, אלא אם כן זה מודפס לו שם, בדיוק בונה ירושלים. אבל אני חושב שמי שכבר מברך מתוך הסידור, או מתוך הברכון, עדיף כבר שיגיד רצה להחליצנו בזמן, וזה, בדרך כלל זה קורה לאנשים שמברכים בעל פה, ולא לאנשים שמברכים מתוך הברכון. מה? שאלה טוב והמיטיב? אז זה שאלה גדולה בפני עצמו, האם יאמר למדינה? לא, שבונה ירושלים?
אני חושב שאומרים לו להגיד למדני חוקיך ולחזור חזרה, אם אני לא טוב. צריך לסתכל שם במשנה ברורה, אני חושב שזה הפתרון, להגיד למדני חוקיך ולחזור ולהגיד רוצה ואחד יצא. טוב, אנחנו חוזרים למשנה. המשנה סיימה והביאה מחלוקת תנאים בשאלה עד כמה מזמנים. מחלוקת רבי יהודה ורבי מאיר, האם מזמנים עד כזית ועד כביצה. על פניו, מחלוקת הזאת קצת מוזרה, אנחנו מכירים את שיעורי כזית וביצה, אבל זה לא קשור לזימון, אלא קשור עצם החובה לברך ברכת המזון. ובאמת התוספות כאן, זה תוספות ששייך למשנה, בכל זאת הוא מודפס כאן, תראו את התוספות הקטן, עד כמה מזמנים, אומרים תוספות, הוא הדין ברכת המזון בלא זימון. אלא רבותא השמועינן, דאפילו על כזית מזמנים. כלומר, אכן מחלוקת רבי יהודה ורבי מאיר היא מחלוקת כללית לגבי ברכת המזון. כמה אדם צריך לאכול כדי לחיות בברכת המזון. אם זו מחלוקת כללית בברכת המזון, אז למה היא נשנית דווקא במשנתנו שעוסקת בזימון? תשובה, זה נשנה במשנתנו, החידוש הוא שמי שאכל כזית, לא זו בלבד שרבי מאיר מחייב אותו לברך ברכת המזון, אלא אפילו אפשר לזמן על זה. וזה מתחבר למה שכבר ראינו ביום שישי, שוודאי שמי שאכל כזית דגן, מצטרף אל המברכים, ואפילו יכול לברך למען. יפה. אז אם כן, הדיון הזה נוגע גם לגבי עצם ברכת המזון, אבל גם לגבי האפשרות להצטרף לזה. שואלת הגמרא, למאמרה, דרבי מאיר חשיב לכזית, ולכן לדעת רבי מאיר כבר כזית חייב ברכת המזון, ואילו רבי יהודה כביצה, והאיפכא שמינא לו, במשנה שאומנם מדברת בהקשר אחר, מצאנו שדווקא רבי מאיר הולך על כביצה ורבי יהודה על כזית. דתנן, וכן, מה זה וכן? המשנה בפסחים מדברת על מי ששכח לשרוף חמץ והלך לקיים איזושהי מצווה ונזכר בדרך, אז אם יכול לחזור ולבאר את החמץ מצוין, ואם לא, אז יבטלנו בליבו. אומרת המשנה, וכן מי שיצא מירושלים ונזכר שהיה בידו בשר קודש. באופן פשוט מדובר פה על קודשים קלים, דיינו שאפשר לאכול אותם בירושלים אבל לא מחוצה לה, ואתה שכחת. טוב, ברגע שיוצאת בשר קודש מירושלים, מה דינו? צריך להיות יוצא, חייב בשרפה. וכן מי שיצא מירושלים ונזכר שהיה בידו בשר קודש. אם עבר צופים, יש כאן מחלוקת רש"י ותוספות, רש"י אומר שמדובר על הר הצופים המוכר לנו, תוספות אומרים אין מקום שקוראים לו צופים, אלא כל ההרים שמסביב לירושלים נקראים הר הצופים, כלומר כל המקומות שמהם ניתן לצפות ולראות את ירושלים. אם עבר כבר את המקום שרואים את ירושלים, שורפו במקומו. לא הטריחו אותו לחזור ולשרוף את אותו בשר קודש שנפסל דווקא בירושלים, אבל אם לאו, חוזר ושורפו לפני הבירה, כלומר בתוך ירושלים, מעצי המערכה. טוב, אז זו הלכה מעניינת בפני עצמה, שיש עניין מסוים, לכאורה היינו אומרים, מה אכפת לי, אם הקודש נפסל, נפסל, ומה אכפת לי יותר? נשרוף אותו ודי. לא, יש עניין, גם השריפה הזאת היא בעצם איזשהו סוג של קיום מצווה. ולכן במידת האפשר, יש עניין לחזור ולשרוף את זה בירושלים. כמובן שאם אדם כבר הגיע עד אילת, אז לא נחייב אותו לחזור לירושלים כדי לשרוף, ולכן יכול לשרוף במקום. לענייננו, ממשיכה המשנה ואומרת, עד כמה הם חוזרים? כלומר, מצאתי בתוך התרמיל איזושהי חתיכת בשר קודש, ואז אם עוד לא עברתי את הצופים צריך לחזור. עד כמה הם חוזרים? כמה, איזה חתיכת בשר מצאת? רבי מאיר אומר זה וזה, כלומר בין מי ששכח חמץ בבית ולא ביער, בין מי ששכח בשר קודש, בכביצה. ורבי יהודה אומר זה וזה בכזית. אז הנה אתה רואה שלדעת רבי יהודה שיעור כזית הוא שיעור חשוב, שמחייב אותך לחזור לירושלים לשרוף את הבשר, ואילו רבי מאיר חושב שרק שיעור כביצה הוא שיעור חשוב. ומשנתנו לכאורה הפכו דעותינו. אומרת הגמרא שתי תשובות. תשובה ראשונה אמר רבי יוחנן, אינה חינם ממוחלפת השיטה. כלומר, באמת צריך ליישר את הגרסה שם לפי הגרסה שלפנינו, או להפך. אביי אמר לעומת זאת, לעולם לא תיפוך. הכה בקראי פליגי. כלומר, באמת אין להשוות בין התחומים, כל אחד בין התחומים אמות המידה שלו. לענייננו, מה באמת המחלוקת בין רבי מאיר לרבי יהודה לגבי ברכת המזון? בקראי פליגי. רבי מאיר סבר, ואכלת, זו אכילה, וסבת, זו שתייה. ואכילה בכזית. כלומר, אומר רבי מאיר, עזוב אותי, אל תקשה עליי מה שדיברתי שם במשנה לגבי שריפת בשר קודשים. כי כאן הכל מבוסס על מה? על אכילה. ואף על פי ששם נקבתי בשיעור כביצה, ברור ואף אחד לא חולק שכל שיעורי אכילה שבתורה הם בכזית. והיות שהתורה אומרת ואכלת, מכאן שהמחייב של ברכת המזון הוא אכילה, דהיינו כזית. רבי יהודה סבר, ואכלת וסבעת. אכילה שיש בה סביעה, ואיזו, זו כביצה. אומר רבי יהודה, נכון שבדרך כלל אכילה היא בכזית, אבל האכילה שמחייבת ברכת המזון היא אכילה מיוחדת, היא אכילה שיש בה גם סביעה, ואני מניח שאדם לא יהיה שבע מכזית, אלא רק מכביצה. ולכן זו שורש המחלוקת אצלנו, הטעם לעניין שריפת קודשים בסברה פליגי. רבי מאיר סבר, חזרתו כתומעתו. מה תומתו בקביצה? שכן כידוע תומת אוכלים היא בקביצה, מחלוקת ראשונים מה זה בדיוק תומת אוכלים בקביצה, אם כדי לקבל תומה או כדי להעביר את התומה, אבל ככה או ככה ברור ששיעור קביצה הוא שיעור משמעותי בתומת אוכלים.
מה תומתו בקביצה, אף חזרתו בקביצה, זו סברת רבי מאיר. רבי יהודה סבר, חזרתו כאיסורו. מה איסורו בקזית? אף חזרתו בקזית. כלומר, מי שיוכל בשר יויצה, עבר לאו דאורייתא, כמה הוא צריך לאכול? קזית, כמו כל איסורי מאכלות שבתורה. ולכן, מי שיוציא קזית בשר, מחויב לחזור ולסור. אם כן, אין קשר בין המחלוקות. אבל בואו רק נשלים שנייה את הנושא שלנו. רבי מאיר ורבי יהודה מסבירים במה נחלקו. אז רבי מאיר אומר שהמחייב של ברכת המזון זה אכילה בלבד ואכילה בקזית. רבי יהודה דורש סביעה. כל הראשונים כאן מאוד מתקשים, כיצד הדבר הזה עומד בזיקה לסוגיה לאל בדווקא. ושם משמע שגם קזית וגם קביצה אלה שיעורי דרבנה. משום שכדי להתחייב בברכת המזון דאורייתא נדרשת סביעה גמורה. אז אפשר כאמור לומר שבזה גופו נחלקו רבי מאיר ורבי יהודה. הבעיה שבדרך כלל גם שיעור כביצה לא נתפס כשיעור של סביעה. אלא שיעור יותר גדול. ולכן התוספות פה נוטים לומר שכל המחלוקת פה בין רבי מאיר לרבי יהודה, אף על פי ששניהם למדו מן הפסוקים, היא ודאי מחלוקת באסמכתא בעלמא, שכן ברכת המזון דאורייתא גמורה היא אך ורק מי שאכל כמות יותר משמעותית ושבע ממש, אבל לא בקזית ולא בקביצה. אז זו נקודה אחת, הערה אחת של התוספות לגבי הנושא הזה של סביעה כמחייבת ברכת המזון דאורייתא. שוב, אנחנו יודעים שיש גם מושג של ברכת המזון דרבנן, והזכרנו את זה גם שם בדף כף וגם ביום שישי, את העובדה שגם אם נאמר שמי שאכל קזית חייב בברכת המזון רק מדרבנן, באופן פשוט הוא כן יכול לזמן ולהוציא אחרים, גם מי שאכל יותר ממנו, אז כאמור זה דיון גדול בין הראשונים, כבר הזכרנו. הערה אחרונה לגבי המשפט הזה שהיא כן מתחדשת כאן בסוגיה, וזה מסקנה מאוד מרחיקת לכת שחידש היראים מן הגמרא שקראנו עכשיו, הובא להלכה גם ברמה בהלכות ברכת המזון, מישהו מכיר? מה אמר רבי מאיר? ואכלת זו אכילה ושבעת זו שתייה. רגע, זה עוד לא דיברנו עד עכשיו, אבל היראים למד מן הגמרא הזאת, שרבי מאיר כן מחדש כאן דין, מדאורייתא, ואומר היראים שכדי להתחייב בברכת המזון מדאורייתא צריך לאכול ולשתות. כלומר, מי שרק אכל לחם ולא שתה תוך כדי, לא חייב בברכת המזון דאורייתא, וההיגיון של היראים זה שבאמת כך דרכם של אדם. בדרך כלל אדם שאוכל צריך גם משהו לשתות תוך כדי האוכל, אומנם כשהרמ"א מביא את היראים, הרמ"א חושש לכתחילה לדעת היראים, אבל כשהוא מביא את היראים הוא מחדד ואומר, אבל דווקא אם רוצה לשתות. אם אדם כזה אומר, אני לא אוהב לשתות, כן? לא רוצה לשתות. לא, אני שותה כוס מים בבוקר, כוס קפה בבוקר, ויותר מזה לא שותה כל היום. אדם כזה באמת חייב ברכת המזון דאורייתא על עצם מה שהוא אכל. אבל אדם שבאמת מרגיש איזשהו צמא, אדם כזה, כדי להתחיל ברכת המזון דאורייתא, צריך גם לשתות. אז הרמ"א מביא את היראים בניסוח או בהדגשה מיוחדת ואומר, אדם שאכל, והוא מרגיש מאוד מאוד צמא, אבל אין פה מים על השולחן. אז הוא אומר, לא נורא, אני אברך ברכת המזון, אסיים את האוכל, ואחר כך אגש לקולר, ושם אני אשתה קצת מים. את זה היראים אומר לא לעשות. למה? כי במצב כזה אתה כאילו מפספס ברכת המזון דאורייתא. אם תיגש עכשיו לקולר, תרווה את צימונך, ואז תחזור חזרה לברך ברכת המזון, אז שדרגת את ברכת המזון שלך מדאורייתא לדרבנן. מדרבנן לדאורייתא, סליחה. בהקשר הזה הרמ"א כאמור מצטט את דבריו של היראים, והמקור של היראים זה המשפט כאן של רבי מאיר, ואכלת זו אכילה ושבעת זו שתילה. מצוין. אנחנו חוזרים לעניין הזימון ולנוסח, אחרי שדיברנו באריכות על הנוסח של ברכת המזון, המשנה כעת עוברת לנוסח של ברכת הזימון, כפי שכולנו מכירים. כיצד מזמנים? בשלושה אומר נברך, בשלושה והוא אומר ברכו. כלומר, לא נברך, הוא מוציא את עצמו מן הכלל, כי הוא פונה אליהם, אל השלושה, וקורא אליהם ברכו. בעשרה אומר, נברך אלוהינו. בעשרה והוא אומר, ברכו. אחד עשרה, ואחד עשרה ריבו. אפילו 10,000 אנשים שאוכלים ביחד, לא משנה את הנוסח, מזמנים, נברך אלוהינו שאכלו משל. ממשיכה המשנה ואומרת, במאה הוא אומר, נברך השם אלוהינו. מה לא נברך אלוהינו, נברך השם אלוהינו. במאה והוא אומר, ברכו. באלף הוא אומר, נברך להשם אלוהינו, אלוהי ישראל. באלף הוא אומר, ברכו. בריבו אומר, נברך להשם אלוהינו, אלוהי ישראל, אלוהי צבאות, יושב הקרובים. על המזון שאכלנו בריבו והוא אומר ברכו. כי עניין שהוא מברך, כך עונים אחריו, כלומר אם זה היה זימון ב10,000, אז הם עונים לו, ברוך השם אלוהינו, אלוהי ישראל, אלוהי הצבאות, יושב הקרובים, על המזון שאכלנו, מה כמובן מאוד קשה במשנה. לא, לא, לא. המשנה כמובן סותרת את דברי עצמה, המשנה אמרה 1:10 ו-1 ריבו, ואז המשנה אומרת פתאום נוסחים שונים, והגמרא כמובן תעמוד על זה ותאמר שזו אכן מחלוקת הנאים. רבי יוסי הגלילי אומר, לפי רוב הקהל הם מברכים, שנאמר במקהלות ברכו השם אלוהים, ברכו אלוהים השם ממקור ישראל. כלומר, לפי גודל המקהלה, זה יפה מאוד, בסדר? לחשוב על זימון כסוג של מקהלה גדולה,
אומר רבי יוסי, רבי יוסי יגיד לפי גודל המקהלה, כך נוסח הברכה, אבל רבי עקיבא חולק, אמר רבי עקיבא, מה מצינו בבית הכנסת, אחד מרובים ואחד מועטים אומרים ברכו את השם, ולא אומרים ברכו את השם אלוהי ישראל, יושב הקרובים וכו', אלא הנוסח בבית הכנסת הוא קבוע, כך גם בברכת המזון, הנוסח הוא תמיד קבוע בין 10 או בין 10 ריבו. היות שרבי עקיבא מזכיר כאן את הדין של בית הכנסת שאומרים ברכו את השם המבורך, רבי ישמעאל רק מאיר לו ואומר, כבר נפלתי בשביל, היות שרבי עקיבא מזכיר את הדין של ברכו בבית כנסת, רבי ישמעאל מאיר לו ואומר, לא אומרים בבית כנסת ברכו את השם, אלא ישמעאל אומר ברכו את השם המבורך. צריך להקפיד לומר ברכו את השם המבורך, ולתוספת הזאת של רבי ישמעאל יש משמעות שניגע בה מיד. טוב, אז אם כן, כמו שהגמרא תסביר תכף, אכן ניכר שיש במשנה הזאת מחלוקת. רבי יוסי הגלילי אומר שככל שיש יותר אנשים, כך צריך לשנות את נוסח הברכה. ולעומת זאת, לדעת רבי עקיבא, זה לא משנה. כמו שבבית הכנסת, כאשר יש מניין ומעלה, הנוסח הוא אותו נוסח, כך גם אצלנו, 1:10 ו-1:10 ריבו, וככה צריך להסביר את הרישה של דברי המשנה. רק הערה אחת מעניינת, וזה מחזיר אותנו לנושאים שדיברנו עליהם ביום שישי. כשרבי עקיבא מתקיף את רבי יוסי הגלילי, הוא אומר מה מצינו בבית הכנסת, אחד מרובים ואחד, כלומר, שבבית הכנסת גם רבי יוסי הגלילי מודה לרבי עקיבא, שאם יש מניין של 10,000 אנשים, לא אומרים ברכו את השם אלוהי ישראל יושב הקרובים, אלא אומרים ברכו את השם המבורך. וזה, נכון, משמע מהנוסח של רבי עקיבא, שהוא הבין שרבי יוסי הגלילי בזה מודה לו, רבי יוסי הגלילי לא חולק עליו. אז בואו נראה עוד, פשוטכם, עוד תוספות אחד קצר, כי אני חושב שזה חשוב להבנת הזימון. תוספות בורא מתחיל אמר רבי עקיבא. אומרים תוספות, משמע דרבי יוסי הגלילי מודה בבית הכנסת, כאמר מה מצינו וכולי, כלומר שאתה מודה לי. אם כן, שואלים תוספות, ומה ישנה דפליגה בברכת המזון, ומודה בבית הכנסת. כלומר, אז באמת למה? למה רבי יוסי הגלילי חולק על רבי עקיבא בברכת המזון, ומה היסוד של רבי יוסי הגלילי שהוא משנה את הנוסח של ברכת המזון, מה שאין כן בתפילה, ובתפילה גם הוא עצמו מודה שהנוסח לא משתנה. אומרים תוספות, ויש לומר, דוודאי לא חילקו בין 10 ל-100 בתפילה, דאלו נכנסים ואלו יוצאים, ולאו הדעתי דשליח ציבור. אבל בברכת המזון שהן קבועים ומעורבים שם יחד, אין לטעות בזה שהן יוצאים עד לאחר ברכת המזון. לכאורה, התוספות אומרים משהו מאוד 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 טכני. כלומר, בבית כנסת אין ספירה מדויקת. זה קצת איחר, זה קצת הגיע, באים, חוזרים. רגע, אז אנחנו עכשיו עושים ברכו ב-100 או ברכו ב-1,000 או ברכו ב-10,000. קשה לספור על האנשים, שטיבלח, נכנסים, יוצאים. מה שאין כאן בברכת המזון. טוב, אז לכאורה זה משהו מאוד טכני, אבל אני חושב שבתוך השיקול הטכני הזה של התוספות, זה משהו מכאן מאוד ראשונים, משתמע משהו הרבה יותר עקרוני. וזה שאכן יש איזשהו היבט מיוחד בכל תופעת הזימון. וזה ההיבט של הקביעות. ודיברנו על זה. גדולה לגימה שמקרבת. כלומר, כל המשמעות של זימון זה אגב איזשהו צוותא, אגב איזשהו חבור שנהיה, ואין מה לעשות, לאוכל יש כוח לייצר את הצוותא הזאת. לאוכל יש כוח לקרב, לחבר, ללכד, לייצר את החבורה. ולכן רבי יוסי הגלילי סבור שבמידה מסוימת יש מעלה יותר גדולה בחבורה שאוכלת יחד, מאשר בחבורה שמתפללת יחד. כי בחבורה שמתפללת יחד רבי יוסי הגלילי יודע לרבי עקיבא שהנוסח לא משתנה, אבל כאשר קבעו, כאשר הם יושבים ביחד, וממילא גם מברכים ביחד, הנוסח יכול להשתנה. ולכן אני חושב שהטענה הטכנית הזאת של התוספות על ההבדל ברבי יוסי הגלילי אפשר גם לפרש כמשהו יותר עקרון. אומרת הגמרא, אמר שמואל, לעולם אל יוציא אדם את עצמו מן הכלל. כל דבר שאתה מתפלל הוא אומר, תאמר בלשון לשתף את עצמו עם הכלל. אומרת הגמרא, נען, בשלושה והוא אומר ברכו. נו, אז למה להוציא את עצמו מן הכלל? אם שמואל צודק שתמיד עדיף לכלול את עצמו עם כולם, אז למה המשנה מחלקת בין 3 לבין 3 והוא אדרבה? גם עם 4, איך צריך לומר? נברך, נדבר על כולנו ביחד. עונה הגמרא, אימה אף ברכו, ומכל מקום נברך עדיף. כלומר, אם הם רק 3, הוא לא יכול להגיד ברכו, למה? כי למי אתה מדבר? אתה מדבר לשניים, שניים לא חייבים בזימון. ולכן אם הם 3, אז הוא בהכרח חייב להגיד נברך 3 ביחד. אם הם 4, אז הוא יכול להגיד ברכו, כלומר הוא יכול לפנות אליהם, וכמה שמלן שמואל, אף על פי שהוא יכול לעשות את זה, עדיף לא לעשות את זה, עדיף בכל זאת לכלול, מה? שמה? בזימון? א', לא ידעתי, תודה שאתם אומרים, לא ידעתי שהם אומרים את זה, וב', יכול להיות שזה קשור לפירוש המדויק של הסוגיה כאן, כאילו, לא ידעתי שזה היה מנהג, אבל זה לא עד כדי כך מפתיע אותי, כי זה קשור לפירוש פה של הסוגיה, אז שנייה אחת, בואו עוד משפט אחד, ומכל מקום נברך עדיף. דאמר רבא דברא הוה, אמר רבי רב, תנינא.
וו נחלקים עד 10. כלומר, נראה את זה גם במשנה הבאה, אם יש 6 אנשים, לא חייבים לזמן ביחד, אלא הם יכולים להתחלק לשלושה ושלושה. אם הם 10, כבר הם לא יכולים להתחלק, כי הם מפספסים זימון 10. היא אמרת בשלמה, נברך עדיף, כלומר שעדיף להגיד בציבור, משום הכי, כלומר שעדיף שהם יהיו רק 3, ואז הוא חייב להגיד נברך, משום הכי נחלקים. השישה עדיף שיעשו 3 ו3, ואז הם מכריח כל חבורה לומר נברך ולא ברחו. משום הכי נחלקים. אלא היא אמרת ברחו עדיף, עמי נחלקים. הרי אם הם 6, אז הם יפספסו את ברחו ויעברו לנברך. אלא היא אמרת ברחו עדיף, עמי נחלקים. אלא לב שמע מינה, נברך עדיף, שמע מינה. תניא נמי הכי, בין שאמר ברחו, בין שאמר נברך, אין תופסים אותו על כך. כלומר, זה באמת לא כל כך משנה. והנקדנין, אומר רש"י, כלומר, אלה שמדקדקים בכל מילה, דווקנין, תופסים אותו על כך שהוציאו את עצמו מן הכלל, ולכן מקפידים גם בציבור גדול לומר נברך. אז שוב אני אומר, פשט המשנה, שוב, פעם שלישית אני אומר, לא ידעתי שזה המנהג של התימנים, אני אסתכל בזה אחר כך, אבל פשט המשנה זה שבאמת יש הבדל בין נברך לבין ברכו. הגמרא משמע מכאן שאכן שניהם תקינים, אכן שניהם קבילים, ואף על פי כן בכל זאת יש מעלה מסוימת בעניין של נברך, כי יש עניין שאדם ישתף את עצמו ויכלול את עצמו יחד עם הציבור. מה בכל זאת הערך שיש בברכו? אז דיברנו על זה, על כשם השם הקרב הוא גודל אלוהינו, על הדו-שיח, על זה שאחד אומר ואחרים עונים לו. לעומת זאת, הערך בנברך זה ערך של לכלול את עצמו עם הציבור. יש פה בין המפרשים שגם רצו להעמיס על זה פרשנות נוספת. כלומר שברכו זה ודאי לשון ברכה, נברך זה אולי קצת לשון הזמנה. כלומר, כשאתה אומר נברך, ממה אני מתכוון הזמנה? זה עוד פעם משהו טכני. כאילו, יאללה חבר'ה, בואו, סיימנו פה, אפשר כבר לברך. ברכו זה הצהרה של ברכו. נברך זה, יאללה חבר'ה, בואו, נו, נתחיל סדר ערב, או מתחיל דף יומי, כאילו, נברך, קדימה. בסדר, אז אפשר להעמיס איכשהו את הדבר הזה על הראשון, וזה מופיע פה בחלק מן המפרשים, אבל כנראה שהמסר היותר משמעותי זה באמת שעד יוצא אדם עצמו מן הציבור, כמו ששמואל אומר. וכאמור, סיימה הברייתא ואמרה שיש נקדנים, כלומר, וזה קשור לכל מה שהערכנו ביום שישי, שבאמת יש נוסחים שונים, אפשר לדקדק ממש בכל תג ותג, בכל אות ואות מברכת המזון או מן התפילה, ניתן לדייק הרבה, אז הדווקנים באמת כן מדקדקים יותר. אני חושב שהברייתא הזאת נותנת איזשהו גושפנקה למה שקורה בעולם, כן, בכל בית כנסת, בכל קהילה, יש כאלה שהם באמת לא יפספסו אפילו שוונח ואפילו שוונח ושוונה אחד, וכל דיוק בתפילה וכל דבר, והם גם יודעים למה זה כל דבר וכו' וכו'. ויש כאלה שהם מתפללים כמו שהם מתפללים. ואני חושב שלאלה יש מקום ולאלה יש מקום. בסדר? הברייתא אומרת מראש, יש בכל בית כנסת שני רבדים של מתפללים, וזה בסדר, וזה הגיוני, וזה לגיטימי. אבל הברייתא כן סיימה ואמרה, ומברכותיו של אדם ניכר, אם תלמיד חכם הוא עם לב. כלומר, יש טעויות מסוימות שעדיף שלא תעשה בברכת המזון שלך, כי הן מעידות על חוסר הבנה. וגם כאן קצת קשה לעקוב, בסדר? אחרי הברייתא. קצת קשה להבין מה בדיוק ההבדל בין הדקדוק הזה לבין הדקדוק ההוא. על רוב הדקדוקים כאן בברייתא, הכוונה פחות או יותר ברורה, אבל גם לא עד הסוף. כיצד? הברייתא רוצה לתת כמה דוגמאות לזה שמברכותיו של אדם ניכר, האם תלמיד חכם הוא עוד. רבי אומר, ובטובו. אנחנו אומרים ברכת המזון, ובטובו הגדול, תמיד לא חסר לנו ואל יחסר לנו מזון לעולם ועד. רבי אומר, ובטובו, הרי זה תלמיד חכם, ומטובו, עם בית, הרי זה בור. מה? עם סליחה, כמובן. ומטובו, הרי זה בור. כאן אנחנו שואלים, מה ההבדל? ובטובו הגדול תמיד לא חסר לנו, או מטובו הגדול תמיד לא חסר לנו, דווקא יש מה מאוד הגיוני. שמטובו הגדול של הקדוש ברוך הוא לא חסר לנו מזון. מה הבעיה? בכל זאת, מפרשים כאן מסבירים, אז מה הבעיה? המילה ומטובו עשויה להתפרש ואנחנו קיבלנו רק חלק קטן. כאילו חסר לנו. בטובו הגדול תמיד לא חסר לנו, זה מבטא את המשמעות של המשפט, וואלה, הקדוש ברוך הוא נותן לנו כל צורכינו, כל סיפוקינו. מטובו הכוונה, הוא נתן לנו רק קצת, נתן לנו רק חלק. אני מדקלם כאן מה שכתוב במפרשים, האם אני באמת יודע למה בכללי הדקדוק בעברית באמת ככה משתמע, בטובו, מטובו, לא יודע, לא הייתי חותם על זה, אבל זה מה שמסבירים פה המפרשים. אמר לי, הבא אלי רב דימי, והכתיב, העניין תפילתו של דוד המלך כאשר רוצה לבנות את המקדש, ומברכתך פונה דוד לקדוש ברוך הוא ואומר, מברכתך יברך בית עבדך לעולם. ומברכתך, מה זה מברכתך? לפי דבריך, מטובו משמע מקצת טובו.
וגם כאן, מברכתך, משמע מקצת ברכותיך, זה לא יפה להגיד ככה. עונה הגמרא, בשאלה שן. כלומר, דוד מבקש. כאשר אתה מבקש מהקדוש ברוך הוא חסד, מותר לך גם לבקש אפילו קצת חסד. בברכת המזון אתה לא מבקש חסד, אלא אתה אומר תודה על מה שקיבלת. כשאתה אומר תודה על מה שקיבלת, אתה צריך להגיד, קיבלתי המון. יפה, אז בשאלה שן. שאלת הגמרא, ובשאלה נמי, הכתיב בתהילים, הרחב פיך והמלאו. כלומר, אתה צריך לבקש הכל. מה אתה אומר? אתה אומר, כשאתה אומר תודה, אתה צריך להגיד תודה על הכל. כשאתה מבקש, מותר לך לבקש אפילו קצת. אבל הנה, אתה רואה בתהילים שכשדוד מבקש, הוא מבקש המלאו, רחב פיך והמלאו. כלומר, תבקש הכל. עונה הגמרא, ההוא בדברי תורה כתיב. כלומר, כשאתה מבקש לזכות לתורה, אתה רוצה לבקש מקסימום. ותבקש את המקסימום שהקדוש ברוך הוא יכול לתת לך, וכמובן שלפי האדם, כך התורה שהוא יזכה. תני, רבי אומר, בטובו חיינו, הרי זה תלמיד חכם. בטובו חיים, הרי זה בור. כלומר, אתה בברכת המזון צריך לדבר עליך. חיינו, לא בטובו חיים. חיים זה כל היקום. בסדר, אבל זה לא רלוונטי כרגע. אתה צריך לדבר על עצמך. פה אתם רואים שהדבר עוד יותר קשה, כלומר, למה ניסוח כזה ולא ניסוח ככה, עד כדי כך, שנהר בלי מתנה איפך. פוך, מי שאומר ובטובו חיים, זה תלמיד חכם, מי שאומר ובטובו חיינו, זה בור, כי בברכת המזון אתה צריך להודות על כל החיים, על כל העולם. טוב, פה מה נגיד? מי שנכריע בכלל, כאילו, יש היגיון בזה ויש היגיון בזה, אבל צריך הלכה, והגמרא אומרת, ולהכריע אותה כנהר בלי. דוגמה שלישית, אמר רבי יוחנן, נברך שאכלנו מי שלא, הרי זה תלמיד חכם. נברך למי שאכלנו משלו, הרי זה בור. טוב, כאן מסבירים מפרשים בהקשר אחר. מה הבעיה בנברך למי שאכלנו משלו? שזה עלול חלילה להתפרש כברכה לבעל הבית. אתה אומר, נברך שאכלנו משלו, ברור מאוד שמי זה אכלנו, מי הוא זה ואיזה הוא שאכלנו משלו, זה אלי ואנבר. לעומת זאת, אתה אומר, נברך למי שאכלנו משלו, זה עלול להתפרש על בעל הבית. שוב, מקשה הגמרא ואומרת, ואמר לרב אחרא ברי דרבא לרב אשי ואמרינן בנוסח ההגדה של פסח למי שעשה לאבותינו ולנו את כל הניסים האלה. נו, שם אתה כן אתה אומר את המילה הבעייתית למי? אז למה ברכת המזון או ברכת הזימון לא תגיד למי שאכלנו משלו? אמר לי, הטה מוכח המילתא מן עביד ניסי קודשא בריך הוא. כלומר שם אין מקום להתבלבל. כשאתה מברך בברכת הגאולה, הברכה השנייה בליל הסדר, בסדר, ברכה השנייה מקבל ברכת כוס שנייה, נודה למי שעשה את כל הניסים האלה, להוצאה למעבדות לחירות וכו', ברור שהכוונה לקדוש ברוך הוא. לעומת זאת, כאמור, בברכת המזון, בברכת הזימון, קיים החשש שזה יתפרש באופן לא נכון. ועוד דוגמה, אמר רבי יוחנן, ברוך שאכלנו משלו, הרי זה תלמיד חכם. ברוך על המזון שאכלנו, הרי זה בור. וכאן התמיהה עוד יותר גדולה, למה? כי במשנה כתוב, בסדר, בנוסח של רבי יוסי הגלילי, מדובר על המזון שאכלנו, בסדר? ולכן חייבים להניח שעוד פעם, במשנה זה מוכח מתוכו, כמו שאמרנו מקודם. הגמרא מסבירה, אמר בונו ברד רב שוע לא אמרן, אלא בשלושה דלי כשם שמיים. אבל בעשרה דאי כשם שמיים, כלומר כשמזמנים בעשרה, נברך אלוהינו, מוכח המילתא, כדתנן במשנתנו, כי עניין שהוא מברך, כאן ירקח אמונים אחריו, ברוך השם אלוהי ישראל אלוהי הצבאות השבע קרובים, על המזון שאכלנו. לכן מה שאמר רבי יוחנן, שמי שאומר על המזון שאכלנו זה בור, הוא ודאי לא מתכוון חלילה להגיד שרבי יוסי הגלילי הוא בור, כי כאשר מזכירים זימון בעשרה או במאה או באלף וכולי, שוב, ברור שהכוונה לקדוש ברוך הוא, ולכן אין בעיה עם נוסח הזימון הזה. יפה, הלאה. 11 ואחד עשרה ריבו, אומרת הגמרא, הגוף הקשה, כמו שכבר הסברנו מקודם, המשנה סותרת את דברי עצמה, אומרת 11 ואחד עשרה ריבו, הגוף הקשה, אמרת 11 ואחד עשרה ריבו, על מה כי הדד עינינו, ועד הרקתני, במאה אומר, באלף אומר, בריבו אומר. הרב יוסף לוקשיא, הרבי יוסי הגלילי, הרבי עקיבא, דתנן רבי יוסי הגלילי אומר לפי רוב הקהל למברכים, שנאמר במקהלות ברכו אלוהים, ורבי עקיבא חולק. אמר רבי עקיבא, מה מצינו בבית הכנסת, שאין הבדל בין עשרה ליותר, אומרת הגמרא, ורבי עקיבא, היי קרא דרבי יוסי הגלילי במקהלות ברכו, מי עביד לי, נהג מה, מה אליך דתניא, היה רבי מאיר אומר, מנין שאפילו עוברים שבמי אימן אמרו שירה על הים, שנאמר במקהלות ברכו אלוהים השם, ממקור ישראל. ואידך ממקור נפקא. כלומר, רבי יוסי הגלילי לומד מכאן שני דברים. א', הוא לומד מהמילה במקהלות, שלפי גודל המקהלה נוסח הברכה, וב', הוא לומד מהמילה מקור, שגם עוברים בימי אימם אמרו שירה על הים. אמר רבא, הלכה כרבי עקיבא. כלומר, שאין הבדל, לא בברכת המזון ולא בבית הכנסת, בין עשרה לבין
יותר. עכשיו עוברת הגמרא למחלוקת רבי עקיבא ורבי ישמעאל. כלומר, להערה של רבי ישמעאל שאמר, אל תגיד ברכו את השם, אלא ברכו את השם המבורך. רבינה ורב חמה בר בוזי יקלו לברש גלות. קם רבי חמה וקם הדר אבי מאה. חיפש מאה לברכת המזון. אמר לרבינה, לא צריכת, אין צורך במאה, אחי אמר רבה, הלכה כרבי עקיבא. כלומר, לא צריך מאה, אלא אפילו אם כבר יש לך זימון בעשרה, זה מספיק. אמר רבה, זה במאמר מוסגר, זה יותר קשור למשנה הבאה, כי אכלינן ריפתא בריש גלותא, כאשר היינו אוכלים בסעודות הענקיות אצל ריש גלותא, מברכינן ג' ג'. היינו מברכים בשלישיות, כלומר עשינו, שלושה אנשים עושים זימון לעצמם, לא מחכים לזימון ההמוני של ריש גלותא. אומרת הגמרא, ולברכו עשרה עשרה, הרי אתה מפספס. וזה שאתה מזמן רק בשלושה, אתה מפספס לברך אלוהינו. עונה הגמרא, שמה ריש גלותא ואיקפד. כלומר, אם היינו עושים זימון בעשרה, זה כבר לפרוש מן הציבור. בסדר? אז זה מדהים. אני רק חוזר מה שדיברנו לפני כן השבוע. דיברנו על זה שאחד לא יכול לפרוש משניים וצריך לחכות וכולי, אבל הזכרתי, נדמה לי אז, שבאמת יש באמת דיון שהפוסקים מתחבטים בו. עד כמה אדם חייב לזמן? בסדר? שלושה אנשים יושבים לאכול כאחד. השניים יש להם זמן, קח להם עוד רבע שעה לפחות. ואני ממהר. והם לא רוצים להפסיק. אז לכאורה חייב להמתין. מה זאת אומרת חייב להמתין? אני חייב לצאת, אני מאחר לעבודה, אני מפספס עכשיו אוטובוס. אז חייב להמתין? כלומר, מה השיקול שיכול לגרום לאדם לא לזמן? בסדר, זה כנראה לא יארג ועל יעבור הדין של זימון. ויש שיקולים מסוימים, והפוסקים מדברים על זה, על הפסד ממון, על הפסד זמן וכן הלאה. אותו דבר קורה גם כאן. בסדר? כלומר, תרוויח זימון בעשרה אם תמתין. זה מרגיז את ריש גלותא. אז שיקול שכזה יכול לגרום לך לעשות זימון בשלושה ולא זימון בעשרה, למרות שיש כאן הפסד מסוים. טוב, למה יעשה אבל? למה אתם בכלל מתבדלים? ונפקו בברכת הדרש גלותה. כלומר, למה אתם לא יוצאים מברכת רש גלותה עצמו? עונה הגמרא, איידי דאב שוקו לאלמה לא שמעין. כלומר, אין מה לעשות, כשרש גלותה מגיע כבר לברכת המזון, יש כזה רעש בחדר אוכל, אי אפשר לשמוע שום דבר, ואז בכל מכן אנחנו לא יוצאים מדי חובה לברכת המזון שלו, אין לנו ברירה אלא לזמן בעצמי. אמר רבא, מה? אין לכן אמי, סודר יכול לפתור את הבעיה, וכנראה שצריך גלותה לא היה סודר, ולכן לא מצאו פתרון טוב. אמר רבא תוספה, הנה שלושה דקר חריפת בידי הדד, וקדים חד מיני הוא בריך לדעתי, כלומר שלושה אכלו יחד, ואחד לא חיכה לזימון וכבר ברך, אינון נפקין בזימון דידי, כלומר, השניים שנשארו יכולים גם עכשיו, אחרי שההוא כבר סיים ברכת המזון, לזמן עליו, אבל אי הוא לא נפיק בזימון דיד הוא, לפי שאין זימון למפרע. אז כבר ראינו בדף ממה את הגמרה הזאת, והזכרתי וציינתי לגמרה כאן בדף נון, שממילא מסיקים כל הראשונים, אכן אין זימון למפרע, אבל במקרה שבו אחד הקדים לברך, ניתן לצרף אותו לזימון, החידוש הוא שהוא לא יצא ידי מצוות זימון. כלומר, אף על פי שהוא ענה להם לזימון, והוא יכול לענות להם, הם יכולים לזמן, הם קיימו את הזימון, אבל הוא לא יצא ידי חובת זימון, כי אין זימון למפרע. אין דבר כזה לזמן אחרי ברכת המזון. אבל שוב, הראשונים מדגישים שזה רק באחד. כלומר, אם שניים כבר הקדימו לברך, ונשאר אחד שלא זימון, הוא כבר לא יכול לזמן. זה דווקא בשניים, ואחד שהקדים לברך לפניהם. עכשיו חוזרת הגמרא לרבי ישמעאל ורבי עקיבא שבמשנה. רבי ישמעאל אומר, רף אמר פאפה, איקלה לבי כנישתה דאבי גבר, קם קרא בספרה, כלומר, כיבדו אותו בעלייה לתורה, ואמר, ברכו את השם. ואישתיק, לא אמר את המילה המבורך, ולא אמר המבורך. אב שוקולי אלמה, ברכו את השם המבורך, כלומר, כולם צעקו, ברכו את השם המבורך, עכשיו זה יפה, כי הרי שומעים ברכו, גם ככה כולם עונים, וכולם ענו לו, בכל רם, ברכו את השם המבורך. אמר רב, הפת יאוקמה, בסדר, חרס שחור. הראשונים כאן מסבירים שזה עוד כינוי חיבה, כאילו, אתה, סך הכל אתה בחור טוב. פת יאוקמה, בעד פלוגתא למה לך? כלומר, אני מבין למה עשית את זה, כי אתה אומר, הלכה כרבי עקיבא, אבל למה אתה מכניס לפלוגתא, ועוד, הנהוג אלמה, כרבי ישמעאל. כלומר, באמת נהגו לומר כרבי ישמעאל, לא להגיד ברכו את השם, אלא להגיד ברכו את השם המבורך. למה זה חשוב שנהגו כרבי ישמעאל? א', שנדע איך לנהוג, כי זה המנהל. אבל מעבר לזה, פתחנו את הדיון בסוגיה בעניין על יוציא עצמו מן הכלל. לכאורה גם הנוסח של ברכו הוא נוסח שמוציא את עצמו מן הכלל. למה עולה לתורה לא אומר, נברך את השם המבורך? למה הוא אומר ברכו את השם המבורך? אז השם כאן מסבירים שרבי ישמעאל בא לפתור גם את הבעיה הזאת. כלומר, אם היה אומר רק נברך את השם, או ברכו את השם, אז הנה חינם, היה עדיף להגיד נברך. ברגע שהוא אומר המבורך, זה בעצם פותר את הבעיה. כמו שראינו מקודם, שכאשר אתה מזכיר כבר את כל שבחיו של הקדוש ברוך הוא, ואתה אומר שהוא המבורך, אז ברור שאתה כולל את עצמך יחד עם כולם. כי הזכרת שהוא השם המבורך על ידי כולם.
עשרת אלפים לעשרת אלפים ואחד. שאלה יפה, לא יודע, אין לי מושג. לא יודע, אולי צריך, יש, לא יודע, יש טביעת אצבע בכניסה, ואז יש כאילו מין שלט כזה, בסדר, לקרוא לפעמים באולמות אירועים או במקומות חנייה להבדיל. בסדר, שכל רכב שנכנס, מה שחשוב לך, כמה מקומות חנייה יש. בסדר, באמצעים דיגיטליים זה לא בעיה לעשות את זה. איך רבי יוסי הגלילי ידע, אני לא יודע. טוב, הלאה. שלושה שאכלו כאחד אינן רשאים להיחלק. בסדר, כמו שכבר למדנו כמה פעמים, וכן ארבעה וכן חמישה. שישה מותר להם לחלק לשתי שלישיות עד עשרה. ועשרה אין נחלקים עד עשרים. שאז שוב, אין להם בעיה לחלק לשתי חבורות של עשר. זו הלכה אחת. הלכה אחרת, שתי חבורות שהיו אוכלות בבית אחד, בזמן שמקצתן רואים אלו את אלו, הרי אלו מצטרפים לזימון, ואם לאו, אלו מזמנים לעצמם, ואלו מזמנים לעצמם. והלכה שלישית, בדרך כלל זימון צריך להיות על הכוס, אבל זה נדבר יותר מחר, על האם באמת ברכת המזון חייבת כוס או לא. אין מברכים על היין עד שיתנו לתוכו מים, דברי רבי אליעזר. החכמים אומרים שאפשר לברך גם על יין חי, כלומר גם על יין שלא ירבבו בו מים בכלל. אז אם כן, שלושה נושאים שונים במשנה. הנושא הראשון, שלושה שאכלו כאחד לא רשאים לחלק. אומרת הגמרא, מאי כמה שמנן, תנין אחד הזימנה, זה תחילת הפרק, שלושה שאכלו כאחד חייבים לזמן. עונה הגמרא, הכמה שמנן, כי הדה אמר רבי אבא אמר שמואל, שלושה שישבו לאכול כאחד ועדיין לא אכלו, אינן רשאים לחלק. עוד פעם, הזכרתי את זה כבר פעמיים, מזכיר את זה פעם נוספת, את התוספות הראשון בפרק, ששואל מה זה נקרא שישבו לאכול כאחד. אומרת הגמרא כאן, גם אם ישבו ועוד לא התחילו לאכול, זה כבר אומר שהם לא רשאים לחלק. עצם העובדה שהם קבעו לשבת יחד, גם אם עוד לא התחילו לאכול, זה כבר אומר שהתחילה סעודה והם התחייבו בזימון. לישנחרי, לאמר רבי אבא אמר שמואל, אחי קטני, שלושה שישבו לאכול כאחד, אף על פי שכל אחד ואחד אוכל מכיכרו, כלומר כל אחד אוכל את הסנדוויץ' הפרטי שלו, עדיין אינן רשאים לחלק. ופירוש שלישי, אינה מקיעד רב הונה, דאמר רב הונה, שלושה שבאו משלוש חבורות, אינן רשאים לחלק. טוב, זאת הלכה יותר מורכבת, תכף נראה אותה, אבל שתי ההלכות הראשונות ודאי התקבלו להלכה, דהיינו שכבר כשהתיישבו ביחד מחויבים בזימון, ואפילו אם לא אוכלים אותו מזון, אלא כל אחד אוכל מזון משלו, אם הם אכן יושבים ביחד, מתחייבים בזימון. רב הונה מדבר על שלושה שבאו משלוש חבורות. מה בדיוק קרה כאן? אומרת הגמרא, אמר רב חיסנא, והוא שבאו משלוש חבורות של שלושה בני אדם. כלומר, מדובר על מצב שבו ישבו שלוש חבורות לאכול, וכל חבורה היה בו שלושה בני אדם, דהיינו, שהתחייבה בזימון. משום מה, כל השלוש חבורות האלה התפקששו ולא היה בהם זימון. ועכשיו התלקטו רק אחד ואחד ואחד. לכאורה, האם השלישייה הזאת יכולה לזמן ביחד? לא. למה לא? בגלל שאין שום דבר שמלכד אותה. הם לא אכלו ביחד, הם לא שלושה שאכלו כאחד. הם לא אכלו כאחד. כל אחד מהם מתחייב בזימון בחבורה שלו. וזה החידוש של רב הונה, שאם כל אחד מהם לא זימן בחבורה שלו, אז הם כן יכולים לזמן ביחד, אף על פי שהם לא אכלו ביחד. שלושה שבאו משלוש חבורות, אמר השם לחלק, אמר רב חיסא, והוא שבאו משלוש חבורות של שלושה בני אדם. אמר רבא, ולא אמרן, אלא דלא אקדימו הנח, ואזמן עליו בדוכתיו. אבל אזמן עליו בדוכתיו פרח זימון מיני. כלומר, מתי השלושה שרידים האלה משלוש חבורות יכולים באמת להצטרף יחד לזימון? רק אם לא זימנו יחד, רק אם הם לא זימנו כבר. וכאן יש מחלוקת בין הראשונים, מה הכוונה? יש שמסבירים ש, וזה הפירוש של רש"י כאן, משהו שאתם חולקים קצת על רש"י, משהו שמוכרים באותו כיוון, שמדובר על מצב שבו השלושה האלה, השלושה שרידים, כמו שקראתי להם, כבר זימנו. כלומר, ישבו שלוש חבורות בכל אחת שלושה אנשים, וכל אחת מהשלוש חבורות עשתה זימון בעצמה. עשו זימון, שניים ברחו, הלכו, ועכשיו נשאר אחד שעוד לא ברך. על זה אומרת הגמרא, הוא לא יכול עכשיו להצטרף לזימון בחבורה אחרת, למה? כי הוא זימן כבר, אתה עצמך כבר זימן. כך מסבירים רש"י ותוספות. ראשוני ספרד רוצים להציע פירוש יותר מחודש, ולומר שנניח מדובר על חבורה של ארבעה אנשים, ואני קמתי והלכתי, לא הייתי איתם בזימון, אבל החבורה שאיתה אכלתי, זימנה. גם במצב כזה, אני לא יכול כבר להצטרף לזימון, כי החבורה שלי זימנה, אבל אני לא הייתי איתם, אני בדיוק קמתי ויצאתי החוצה. אף על פי כן, במצב כזה, אי אפשר להצטרף לזימון. וזו המחלוקת כאן בין הראשונים, בהבנת הדין הזה של פרח זימון מיני, מתי פורח הזימון. האם כאשר כבר זימנת, ולכן לא שייך לזמן עוד הפעם, או כאשר החבורה שלך זימנה, גם אם אתה לא זימנת יחד איתה. ככה או ככה, החידוש כאן הוא שאם בתרחיש זה או אחר, לפי כל אחד מהפירושים הראשונים, לא זימנת, אתה יכול להצטרף עם אנשים נוספים. אז רגע לפני שנגיע להמשך הגמרא, המשנה הזכירה את הדין
של כמה חבורות, והתרחיש הזה יכול לקרות, בסדר, אדם בא לחדר אוכל. בדרך כלל, שני שולחנות שונים בחדר אוכל לא מצטרפים אחד עם השני, למעט בשבת שאוכלים כולם ביחד. אבל בדרך כלל, כשאנשים אוכלים בשני שולחנות נפרדים בחדר אוכל, אז זה כמו שתי חבורות. אז הם לא מצטרפים ביחד בזימון. אבל, מה קורה אם מאלה קמו, אלה קמו, כלומר, ואיכשהו אני פספסתי זימון. אז גם אם מי שיושב שלושה שולחנות מאחוריי, לא אכלתי איתו, ולא דיברתי איתו, ולא ישבתי איתו, אבל אם אני התחייבתי כבר בזימון ולא זימנתי, אפשר להצטרף איתו ולייצר כאן איזושהי חבורת שרידים כזאת שתזמן ביחד. הביטוי פרח זימון מיני הוא רבה מצליע, מזכיר לרבה איזשהו משהו הלכתי שונה לחלוטין. אמר רבה, מנה המנהלה, כלומר מניין הבאתי את המושג הזה שנקרא פרח זימון מיניו, מהקשר שונה לחלוטין, דתנן, מיטה שנגנבה חציה, או שעבדה חציה, או שחילקוה אחין או שותפין, תהורה. מיטה קיבלה תאומה, כי היא כלי. לעומת זאת, אם בא מישהו וניסר חצי מהמיטה ולקח את זה, או שנאבד חצי מהמיטה, שהתפרק חלק, או שבאו אחים וחילקו אותה, כמובן שפרחה ממנה תאומתה. אם מצאו את הגנב והחזירו את הקרש שהוא לקח וחיברו את זה מחדש, החזירו המקבל את תאומה רק מכאן ולהבא. מכאן ולהבא, אין, למפרע לו, אלמה כיוון דפלגוע, עד שהמיטה כבר נשברה, פרח לה התאומה מינה. החנמי כיוון דאזמונה ליו, פרח זימון מינה. טוב, אפשר אלף קושיות להקשות על ההשוואה בין דיני כלי לעניין תאומה לבין דיני חבורה לעניין זימון, אבל רבה כאמור מוצא כאן איזשהו דמיון בביטוי פרח זימון, או פרחה התאומה. יפה, אמרנו ששתי חבורות לא מצטרפות ביחד, טענה אם יש שמש ביניהם, שמש מצרפה. למה השמש הוא חשוב? כי אם יש שמש ביניהם, הכוונה שזה סעודה אחת משותפת. בסדר, וזה יכול לקרות לפעמים, בשמחות, באירועים, שזה איזה עולמות ענק, עם כל מיני חדרים ותתי חדרים, אבל בסוף הכל אפשר לעשות ממנו זימון אחד. למה? כי יש שמש שמצרפה. כלומר, כי יש כאן באמת איזשהו רצון לאכול ביחד. יפה, מכאן אנחנו... מה? ברור, ברור, גם זה צוות של מלצרים, גם זה לא אותו מלצר, ודאי. טוב, זהו, אז עד כאן בעניין הזימון, ואנחנו עוברים לעניין כוס של ברכה. כעת נראה את הסוגיה שדיברנו עליה קצת בבוקר, הסוגיה של ביזוי אוכלן וכו', אבל עיקר הלכות כוס של ברכה, נראה בעזרת השם בדף של מחר. אין מברכים על היין עד שלא ישפכו לתוכו קצת מים. תנו רבנן, יין עד שלא נתן לתוכו מים, אין מברכים עליו בורא פרי הגפן, אלא בכלל בורא פרי העץ. זה לא יין. זה מיץ פירות, זה לא יין. ונוטלים ממנו לידיים. וכאן מחלוקת ראשונים, האם מדובר על נטילת ידיים כפשוטו, או שמדובר על זה שמותר לרחוץ בו ידיים. טוב, מה הצד שלו? הצד שלו, כמו שדיברנו מקודם, זה ביזוי אוכלי. כלומר, היית יכול לחשוב שלרחוץ ידיים, תרחוץ עם מים. לא עם, לא, לא. מבחינתי, יין, כלומר, מיץ ענבים שלא נתנו לתוכו מים, זה מים. ולכן, אפשר להשתמש בו לרחוץ ידיים או לנטילת ידיים. מי שנתן לתוכו מים, אז מבחים עליו בורא פרי הגפן, וממילא גם אין נותנים ממנו לידיים, כל זה דברי רבי אליעזר. והחכמים אומרים, בין כך ובין כך, כלומר בין שנתנו בו מים, בין שלא נתנו בו מים, מברכים עליו בורא פרי הגפן, כלומר הוא כבר נחשב יין, וממילא היות שהוא נחשב יין, אין נותנים ממנו לידיים. כמן אז להדה אמר שמואל, עושה אדם כל צרכיו בפת. כלומר, מותר לאדם לקחת לחם ולהשתמש בו לא רק לצורך אכילה, אלא לצרכים נוספים, כמו שהגמרא תכף תגיד. כמן, כי רבי אליעזר, כי רבי אליעזר מתיר לקחת את המיץ ענבים הזה שלא נתנו בו מים ולרחוץ ממנו ידיים. גם אם תאמר שהוא לא יין, סוף סוף הוא עדיין אוכל. אף על פי כן רבי אליעזר מתיר לרחוץ בו ידיים. אז אם כן שמואל שאומר שעושה אדם כל צרכיו בפת, מסכים עם דעת רבי אליעזר שמותר להשתמש במצרכי מזון לכל מיני צרכים ולאו דווקא לצורך אכילה. אמר רבי יוסי ברבי חנינה, מודים חכמים לרבי אליעזר בכוס של ברכה, שאין מברכים עליו עד שייתן לתוכו מים. מה הייתה אמר? אמר רבי יושעיה, באינן מוצבה מן המובחר. כלומר, יש, ודאי שהיין הוא יותר טוב ויותר איכותי, רק אחרי שמהלו אותו בקצת מים, ולכן בכוס של ברכה צריך למהול אותו בקצת מים. שואלת הגמרא ורבנן למי חזה, כלומר באמת, חכמים, איך אתם אומרים שיין חי בלי שירבבו בתוכו מים, הוא ברכת בורא פרי הגפן, אי אפשר לשתות אותו. שוב, יין חי של הגמרא מדובר על יין מאוד מאוד חזק וחריף, שבאמת קשה לשתות אותו. אז מה הסברה של חכמים לברך עליו בורא פרי הגפן? מה הסברה שהוא יין? למה חזה? אמר רבי זיירא, חזה לקורייתא, ורש"י מסביר, מדובר על כל מיני תבשילים שצריך לשפוך לתוכם קצת יין. כלומר, יהיה קשה לשתות את היין הזה מצד עצמו, אבל לשפוך קצת יין לתוך התבשיל, זה כן מתאפשר. מה? מה זאת אומרת צורך אחר?
לא, לא, זה לא קשור לשאלה של עושה אדם קוצר חרפת. לא, רגע, עכשיו מגיעים לזה. עכשיו רק שאלנו למה לפי חכמים מברכים על זה בורא פרי הגפן. יפה. עכשיו מגיעים לנושא הזה של מה מותר או אסור לעשות עם לחם. תנו רבנן. ארבעה דברים נאמרו בפת. אין מניחים בשר חי על הפת. שוב, פת יכולה לשמש כנייר סופג, בסדר? בשר חי, שאתה רוצה רק שטיפה יישפרו ממנו המים, שים אותו על חתיכת לחם, זה לא יישפך לך על כל השיש, הלחם יספוג את זה. אין מניחים בשר חי על הפת, ואין מעבירים כוס מלא על הפת. אם אתה מחזיק כוס מלאה, אל תעביר אותה מהלחם, כי אם ישפר לך טיפה, הלחם יתקלקל. ואין זורקים את הפת, ואין סומכים את הקערה בפת. כלומר, אתה לא יכול להשתמש בפת בתור סטנדרט. ארבעה דברים נאמרו בפת. עכשיו, מקודם אמרנו ששמואל הבין, עושה אדם כל צרכיו בפת. ובתוספות יש התלבטות גדולה, אז באמת איך ההלכה? מצד אחד הגמרא אמרה שההלכה כשמואל וכמו רבי אליעזר, שעושה אדם כל צרכיו בפת, מצד שני הברייתא כאן אומרת שאין עושים את זה. ולכן באמת עושים, מותר לעשות בפת רק דברים שהם חלק מצורך האחיד. אמר רבי מרזוטה ורבה שקר חוריפתא בעד דעדד. הייתו לקמיו תמרי ורימוני. שקל מרזוטרא, פתק לקמי דרב אשי דיסטנה. כלומר, לקח חלק מהפירות וזרק לו שיוכל גם. אמר ללא סבר למר ליד דתניא, אין זורקים את האוכלים? עונה הגמרא, ההיא בפת תניא. כלומר, יש חומרה מיוחדת בכבוד הלחם יותר מאשר כבודם של פירות. ולכן לחם אל תזרוק, פירות מותר לזרוק. והתניא, כשם שאין זורקים את הפת, כך אין זורקים את האוכלים. מפורש שכל האוכלים אסורים בזריקה. אמר לי, והתניא, אף על פי שאין זורקים את הפת, אבל כן זורקים את האוכלים. טוב, אז זה סתירה בין הברייתא. אלא לא קשיא, הבמידי דמימיס, הבמידי דלא מימיס. כלומר, לחם אסור לזרוק, יש כבוד מיוחד ללחם, כמו שנהוג בכל העולם, שבאמת לחם לא סתם זורקים לפח, שאריות מזון אנחנו זורקים לפח, לחם, בכל זאת מתייחסים אליו יותר בכבוד. אוכלים אחרים, אין בעיה לזרוק אותם, ובלבד שהם אינם נמאסים ואינם מתקלקלים. בהקשר הזה, וזה כבר הרחנו בבוקר, תנו רבנן, ממשיכים יין בצינורות לפני חתן ולפני כלה, וזורקים לפניהם כליות ואגוזים בימות החמה, אבל לא בימות הגשמים, וזו בדיוק ההלכה שאמרנו, מותר לזרוק אוכל, עוד פעם, לא לזרוק אוכל לפח, מותר לזרוק אוכל, הכוונה להשליך אותו, אבל לא בימות הגשמים, כלומר לא אם הוא מתקלקל, אבל לא גלוסקאות, לא בימות החמה ולא בימות הגשמים, וכאן באמת יש שני הפירושים בראשונים, יש ראשונים שאומרים לא לזרוק גלוסקאות כי הם מתקלקלים, ויש כאלה שאומרים לא לזרוק אותם, גם אם הם לא יתקלקלו, תעשה רוגלך כזה שאתה זורק אותו או לא מתקלקל, עדיין לא לעשות את זה, כי בפת נהגו, אז רוגלך זו דוגמה טובה, לחמנייה, כי בפת נוהגים להחמיר יותר ולהתייחס אליה בכל הכבוד הרע. טוב, כדי ששבוע אחד ככה נתחיל עם טיפה בונוס, אז אנחנו נעבור להלכה הבאה. יש כאן בעצם שתי הלכות הבאות, שתי הלכות מענייני ברכות, עוד פעם אני חושב שהלכות מאוד מאוד ידועות ומפורסמות. הלכה הראשונה, אמר רב יהודה, שכח והכניס אוכלים לתוך פיו בלא ברכה. מצער, צריך להתרגל, לברך תמיד, אדם מתבלבל, דעתו הייתה מוסחת בסמארטפון, והכניס משהו לפה בלי ברכה. מה יעשה? מסלקן לצד אחד, הוא מברך. כלומר, לא צריך להוציא את האוכל, אלא מחזיק אותו בצד אחד, אומר את הברכה, ורק אחר כך בולע. טוב, האם זאת ההלכה? לא מדויק. למה? הגמרא ממשיכה ואומרת, תניא חדא בולען, אף על פי שלא ברך, יכול לבלוע. ותניא אידך, פולטן, חייב לירוק. ותניא אידך, מסלקה. שלוש ברייתות שונות שאומרות מה אמרים לעשות. עונה הגמרא ככה. לא קשיא. הדתניא בולען במשקין. כי אין לך אפשרות לירוק את זה החוצה, זה יהרס. ואף אחד גם לא ישתה את זה אם אתה תירק את זה מהפה. וממילא אין לך ברירה אלא לבלוע, משמע מכאן, אכן, לבלוע בלי ברכה. כלומר שהשיקול של ביזוי האוכלים, השחטת האוכלים, גובר על השיקול של הברכה. באמת יש כאן דיון בראשונים, האם יש אפשרות להחמיר. ואדם אומר, בסדר, הבנתי, אבל אני רוצה להחמיר על עצמי. אני כן רוצה לירוק כדי לא לאכול בלי ברכה. וזה כשלעצמו דיון גדול, בשכן ארוך ברימה, לא ניכנס. אז אם כן, הדתנה בולען במשקין. והדתנה פולטן, באמת זה לא מימיס. לא יודע, אדם הכניס ענב לפה. תוציא אותו, הוא שלם, כמו שהוא. אז תוציא אותו, תברך, ואז תכניס עוד הפעם. והדתנה מסלקן במידי דמימיס, כלומר, משהו שיהרס, אז אתה צריך לסלק אותו הצידה ולברך. כמובן שבמשקים זה בלתי אפשרי, אתה לא יכול לסלק משקים הצידה, כי אם תפתח את הפה לברך, אז משפחו, ולכן שם אין ברירה אלא לבלוע אותם. כאשר מדובר על מזון מוצק, אז אם הוא יתקלקל, הדין הוא מסלקן, אם הוא לא יתקלקל, הדין הוא פולטה. שואלת הגמרא, במידי דלא מימיס, נמי לסלקינו לצד אחד ולברך. כלומר, באותם דברים שלא נמאסים, עדיין היה אפשר לעשות את הפתרון, נתתי את הדוגמה של ענב, תזיז אותו הצידה, תברך,
תרגמה רב יצחק קסקסה, כמי דה רבי יוסי ברבי אבינו, משמי דה רבי יוחנן, משום שנאמר, ימלא פי תהילתך. בסדר? והדבר הזה הוא הנחיה מאוד חשובה לגבי ברכות, שבאמת צריך לברך בלב שלם, בנפש חפצה, וגם ככה מכל הלב. בסדר? לומר את הברכה בכל רם, יש רבים שנוהגים לומר כל ברכה בכל רם, ולחכות שאנשים יענו להם אמן, ולכן, במקומות שאפשר, צריך להוציא את האוכל מהפה כדי לברך כהלכת. זו הלכה אחת בהלכות ברכות, והלכה השנייה בהלכות ברכות, באו מיני מרב חיסדא, מי שאכל ושתה ולא ברך, מהו שיחזור ויברך? כלומר, הוא התחיל כבר לאכול ואכל ובלע והכל בלי ברכה. האם הוא יכול להמשיך ולאכול? עונה רב חיסדא במשל מאוד מאוד מפורסם, אמר להו, מי שאכל שום וריחו נודף. אומרים לבן אדם, תשמע, אתה קצת מסריח. יחזור ויאכל שום אחר כדי שיהיה ריחו נודף? והנמשל, לא הבנתי בכלל את השאלה שלכם. אז הוא אכל בלי ברכה, אז מה אתם רוצים שימשיך לאכול בלי ברכה? לא יעלה על הדעת. ולכן ודאי שיברך עכשיו. אמר אבינה, הלקח, אפילו גמר סעודתו, יחזור ויברך. יחזור ויברך מה? ברור שלא הכוונה ברכה האחרונה, ברכה האחרונה הוא ודאי חייב לברך. הכוונה של רבינה זה שיכול לברך אפילו ברכה ראשונה. על פניו נראה מאוד מוזר, אבל הוא כבר סיים את כל האוכל, אז מה יברך ברכה ראשונה? אומר רבינה, אבל דיברנו כמה פעמים על זה, שיש הקבלה בין ברכת הנהנים לבין ברכת המצוות. כמו שברכת הנהנים צריך קודם לברך ואז לאכול, ככה גם במצווה צריך לברך עובר לעשייתן. האם יש אפשרות בברכת המצוות לברך אחרי עשיית המצווה? דוגמה אחת מצאנו, איזה דוגמה? תפילת ידיים זה רק בדיוק, זה רק תוצאה של הדין של ברכת הטבילה. דתניא, טבל ועלה, אומר בעלייתו, ברוך אשר קדישנו וסתיו וציוונו על הטבילה. אז אם כן, מצאנו מצווה אחת, שלא מברכים עליה עובר לעשייתם לפני המצווה, אלא מברכים מיד אחרי המצווה. אומר אבינה, אם כן, גם בברכות הנהנים, היא לא ברכת כל הארוחה, תברך מיד אחר כך ברכה ראשונה. תוכה הגמרא ואומרת ולא היא. הטעם, מעיקר הגברא לא חזה, אין ברירה אחרת. ולכן הוא חייב לברך רק אחרי הטבילה, כי לפני הטבילה הוא לא יכול היה לברך. על איזה טבילה מדובר פה? אז זה מחלוקת בין הראשונים. יש שאומרים שדובר על טבילת גר, ואז גר ודאי לא יכול לברך, כי לפני שהוא היה במים הוא בכלל גוי. אבל רש"י כאן לא מסביר, ככה רש"י מסביר שמדובר על טבילת עזרה. אבל שוב, כשנוהגים טבילת עזרה, אז לפני הטבילה אתה באמת לא יכול לברך. ולכן אין ברירה אלא לברך אחר כך. מתוך שבטבילת גר, סלש בטבילת עזרה, אי אפשר לברך קודם אלא רק אחר כך, נהגו בכל הטבילות כולם לברך אחרי הטבילה. ולכן גם אישה, פעם בחודש, שתובדת לנידתה, גם כן נהוג בכל עם ישראל שלא מברכים לפני הטבילה, אלא מברכים אחר כך. מזה התפתח המנהג, כך נוהגות רוב הנשים שהן כאילו טובלות פעמיים, כאילו עושות טבילה, מוציאות הראש מהמים, מברכות על הטבילה, ואז מכניסות את הראש שוב, כדי גם לקיים את הדין הזה שמברכים רק אחרי הטבילה, אבל גם כדי שיהיה עובר לעשייתה. ככה או ככה, אומרת הגמרא, זה דין מיוחד בטבילה, אבל הכה, לעניין ברכות הנהנים, מעיקר אגב רחזי, והואיל ואידחי אידחי. כלומר, ברור שאפשר היה לברך מבעוד מועד, אם אתה שכחת לברך, אז אם אתה עוד רוצה לאכול, תברך ותאכל. אבל אם אתה לא מתכוון יותר לאכול, אין אפשרות להשלים את אותה ברכה. שבוע טוב ומבורך לכולם.